מטבעות שוקולד. אריק איינשטיין שר, שם טוב לוי, לחן, פנים לכיוון ההתקדמות. אנחנו מתחילים שני בני הזוג ברגל ימין. ימין ושמאל, 1, 2, 3, צ'ה צ'ה צ'ה. שמאל ימין, שמאל פניית ציר למרכז, היד עולה על הכתף, נכנסים פנימה. מין שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה בשמאל, עוזבים ידיים ופונים שמאלה בשתי פסיעות, חזרה לכיוון ההתקדמות. אותו דבר בשמאל מתחיל שוב. שמאל, ימין, צ'ה צ'ה צ'ה, ימין, שמאל, ימין פונים החוצה על ימין, שמאל משוחררת. יוצאים, שמאל, ימין, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה בימין קדימה, ופונים ימינה, חזרה לאחור. הבן עושה סיבוב מלא, הבת חצי סיבוב, פנים מול פנים. כל אחד עולה על ימין ימינה. עלייה, אחורה בשמאל, קדימה בשמאל, וצ'ה צ'ה צ'ה בשמאל, תוך כדי סיבוב שמאלה, מגיעים פנים מול פנים, אוחזים יד שמאל, חלק שני, רגל ימין, משקל, סיכול לפנים, משקל, החלפת מקום, תיכנסי או תצאי, משקל, אחת, בבקשה, בסדר, אחת, משקל, משקל, סובב את הבת, הולכים קדימה, ומעבירים אותה בשתי פסיעות ימינה ללא עזיבת ידיים, כפיפה קדימה, כפיפה אחורה, חצי נוסף, כשעוזבים יד ימין, רק יד שמאל אוחזת, היד עוברת על הכתף, משקל המרכז, משקל אל הבן, והבת נופלת אליו עם הרגל כפופה. זה שתי ספירות לשם, שתי ספירות לפה. משחררים בסיבוב, כפיפה לאחור, והחלפת מקום, והריקוד מתחיל מההתחלה. אצבעות שוקולד, נעשה את זה עם המנגינה. שוקולד מלטפות את פניי, וזרועות שוקולד מחבקות. את הגעת ממלכות רחוקה אל חיי, יש לך פנים מתוקות ורקות. את מקסימה כל כך מיוחדת, לצידך החיים כמו מסע. יש לך תוכנית, את בכלל לא פוחדת, מה שצריך לעשות את עושה. לא אמרתי הרבה, אז אגיד לך היום, באת אותי מנשימה. לפעמים הימים עוד נוגעים בחלום, יש לי איתך אהבה מדגימה. את מקסימה, את כל כך מיוחדת, לצידך החיים כמו מסע. יש לך תוכנית, את בכלל לא פוחדת, מה שצריך לעשות.